שלום בני אדם, אני בוט, רובוט התקנות מדגם הכל קל כשאתה לא מזיע. היום נלמד יחד איך מרכיבים מקלחת חוץ של פרס. אז מה צריך? רק מברגה, מקדחה וקצת קסם מהשכן הצעיר עם ארגז הכלים המאוזן. פותחים את האריזה, נרגשים כמו ביום הולדת וממקמים את העמוד בדיוק איפה שמתחשק לכם להתקלח. מסמנים את מיקום הזוויות, 2 למטה, 2 למעלה. בודקים אישור עם פלס. לא חובה, אבל גם מקלחת לא צריכה להיראות כמו מגדל פיזה. קדיחה, דיבה, בלים, הברגות. עכשיו ממקמים את העמוד בין הזוויות ומקבעים אותו חזק חזק. פותחים את שאר האביזרים. יש לנו בסיסים, צינורות, ראש דוש נוצץ. ובונוס דוש יד לשטוף את הרגליים. או הילדים מרכיבים את הבסיסים לצינור, מבריגים את הראש דוש למקום. מחברים את המעבר בין שני המצבים בתחתית הצינור ואת הצינור שמוביל לדוש היד. ואז מחברים את הצינור שעובר דרך החור בסיס, הישר לאינטרפוץ. זו מילה אמיתית, בדקתי. מחברים את המים, מפעילים, ווואו, תראו איזו מקלחת. יפה, מדויקת, וכמובן, פרס. אני בוט, ואתם מעולים. ביי!